מסביר. בסוף, עכשיו מה שהסברת, זה התשובה. הבנתי, לא, הבנתי שאתה אומר... אם בך... טבעה. אני הבנתי את זה ככה, שאנחנו לא מסוגלים, השכל שם לא יכול לתפוס. מסגרת השכל, מסגרת השכל. ואיך כן אפשר? זה לא הבנתי גם. אז אני מסביר. מצאת מהמסגרת של השכל. אם בתוכך תבער אש שאומרת, אני רוצה להיות בטוח בדברים באופן מוחלט. אז אני בודק אותם. עד הסוף. עד הסוף, ברור. עד הסוף, הסוף. אני חושב שברור לי, אבל אני בודק אותם. עוד פעם, אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח בדברים באופן מוחלט, זה ימנע ממך מלהיות במקום של... מגבלה? של צמצום, כן. של מגבלה. דוגמה. אני שמעת על מישהו שעשה תאונה. תאונה? עכשיו, שאלו אותו, איך אתה מרגיש? מרגיש טוב או לא טוב? עכשיו, אז יש אחד שיגיד מרגיש טוב, יש אחד מרגיש שיגיד לא טוב. אבל אם בן אדם יגיד לעצמו, אני לא אומר מה אני מרגיש, עד שלא בטוח ב-100% שאני מרגיש אליי. מה יקרה? הוא לא יגיד מה הוא מרגיש. נכון? כי כל פעם שיגיד, אולי אני מדוכא, לא, רק אולי לא. טוב, אולי אני מאושר, לא, אולי לא. אולי חצי חצי, לא, אולי לא. טוב, לא יודע, נכון? זה מה שקרה אצלי. נכון, אני יודע. שהיא שאלה אותי, לא הייתי מהאוקר, זאת אומרת, אתה סיינצה, כי אני לא יודע. סיפרתי את הסיפור עליך, מה ידעת? הבנתי, ידעתי, אבל אני אומר, הקטע שכאילו לא ידעתי, זאת אומרת, טוב, אתה סיינצה. אני מנסה להסביר שברגע שבן אדם הוא אומר, לא משנה מה האמת, בוא נגיד מה אני מרגיש, לא כאן מרגיש שאני מדוכה, יאללה, תגיד מדוכה, מרגיש טוב לי, יאללה, תגיד טוב לי. אבל אם בן אדם אומר, לא, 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 לא אכפת לי מה אני מרגיש, אכפת לי מה באמת מוחלטת אני מרגיש. אז הוא לא אדם הוא מרגיש. אז הוא בו זמנית. עכשיו, מה אני אומר לגביך? אני אומר לגביך שככל שאתה תעלה את הרף, מה זה אומר לנו את הרף? להיות בטוח בדברים אופן מוחלט, אבסולוטי, מוחלט, שאין לו היפוך, שאין לו הפך, שהוא לא יכול לא להיות נכון. שהוא רק נכון? שהוא לא יכול לא להיות נכון. שהוא רק נכון? כן, שאפילו להגיד שהוא נכון זה לא צריך, כי הוא בטוח נכון. הוא כל כך נכון שאפילו לא צריך להגיד שהוא נכון, כי אין לו ההפך. הוא לא יכול לא להיות נכון. כאילו אין אפילו אופציה, אבל אין דבר כזה בעיקרון. אבל אם נגיד עכשיו אתה נותן לו תיאוריה, סתם בוא ניקח את הדוגמה הספציפית, ישבנו בחוץ, והוא סיפר סיפור, ואתה התחלת להגיד לו משהו. עכשיו אם היית אומר לעצמך, לפני שאני מדבר, אני רוצה לבדוק האם מה שאני אומר הוא בטוח נכון, אולי הוא לא נכון. אתה יודע, כי יש את התיאוריה הכללית, אולי ההפך הוא נכון, לא תיאוריה כללית. אבל יש ליישם את זה בפועל. אני עכשיו מתחיל להגיד לאנשים תיאוריות. בוא נבדוק אם זה נכון או לא נכון. כאילו זה כמו שלפני ש... כאילו זה כמו פעולה בסיסית כזאת, זה כמו שאתה קם, אתה שוטף פנים, לא יודע מה אתה עושה. כאילו כמו נגיד לפני שאתה, נגיד אתה נכנס הביתה, אתה קודם כל מדליק את האור. לא יודע מה, נגיד אתה בודק ש... נגיד לפני שאתה מדליק נוגע באש, אתה שם כפפה. דברים כאילו פעולות של בטיחות. זאת אומרת, מבחינה בטיחותית, אני לפני שאני מדבר, אני בודק אם זה נכון או לא נכון. כאילו פעולה כזו, בסיסית. קשה לי, אני אגיד לך. נכון. כל דבר שאני יוצא מהפה. אני אצטרך לחשוב, נגיד בעבודה אני בלחץ, אני עכשיו צריך לתשובה ללקוח סטנדרט, אני אתחיל לחשוב מה אני... אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. לראות שפעמים אני עוצר וחושב, כי מה שאני אענה לו זה חשוב. נכון. זאת אומרת... מה אם אני אומר לו שני, כאילו... אתה אומר, רגע, בוא נבדוק בדיוק, שנהיה מדויקים, נכון? כי אם זה סתם הוא שואל אותך שאלה, אתה אומר לו, כן, אפשר, אי אפשר. אבל אם הוא אומר לך, לא, אני צריך לדעת בדיוק, הדגם הזה ביום שלישי הבא, יהיה או לא יהיה. אז אני אומר לו, שנייה. סתם רגע, בוא נבדוק. אני בודק לעומק, אומר לו, נתק את השיחה, דוגמה אתם. אז אתה בודק, בודק, וכל הרחבים, וחוזר עוד בתשובה. מה המסקנה? שככל שזה יותר חשוב, אז אתה בודק את זה יותר. מסקנה, ביום יום בעבודה, תעשה מה שבא לך, זה לא משנה. אבל כשאתה מדבר עם עצמך, אתה אומר, איזה חיים טובים, איזה חיים רעים, למה אני סובל? הדברים האלה חשובים מאוד. אז אל תוציא דברים מהפה שאתה לא בטוח בהם. כאילו, בדברים, נגיד אומרים לך, אתה רוצה לבוא לאכול? כן, לא, מה זה משנה? אבל בדברים החשובים, כאילו, רגע, מה קורה איתי? מה אני רוצה? אני יכול לשאול משהו? כן. אני, דוגמה עכשיו לבד, אז אני לא מדבר, מדבר, מדבר. אז מוח שלי מדבר עם עצמי. לא, זה הכוונה לדבר. אוקיי. דוגמה, אתה עכשיו יושב בבית לבד. לא משנה.
אז אתה אומר לעצמך, מה אני רוצה להשיג? מה אני רוצה? מה המטרות שלי? אני רוצה להגיע. דוגמה, אז השאלות האלה, אל תזרום. כאילו יש דברים שתזרום ויש דברים שאל תזרום. זאת אומרת, דוגמה, נגיד שאמרתי לך עוד פעם, נגיד אומרים לך, בא לך לעשות, תזרום, מה זה משנה. אבל אם אתה יושב לשאלות מהותיות, נגיד, מה יהיה איתי? אולי, אל תזרום. לא, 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 אני לא אומר שום דבר, אני שאני לא בטוח בו. בסדר, בטוח 100% מה יהיה איתי, לא? איך אני מודק את זה, אני אפילו לא מבין את זה. קודם כל, על ידי שאתה עוצר ולא רץ לתת תשובה. דוגמה, נגיד שיש לך לקוח שואל אותך שאלה, ואין לך תשובה, ואתה לא יודע איך בודקים. אז מה אתה עושה? האם אתה אומר, טוב, אין לי מושג לך לתת תשובה, אז בוא ניתן לזה תשובה. או שאתה אומר לו, אם אין לי מושג לך לתת תשובה, אז אני לא ניתן לו סתם תשובה. אני אומר לו, אני פשוט לא יודע. אני לא יודע. ואז אתה אומר לו, או שאני אבדוק, או שאתה אומר, אני לא יודע. בדרך כלל אני לא יודע, אני לא יודע. יפה, אז אותו דבר. אם אני לא יודע איך לתת תשובה, לא ניתן תשובה. בעצם מה שאתה אומר לי פה, שכמו שאני מתנהג בעצם אותו דבר, פתאום. בחיים, בעבודה של דברים כביכול חשובים. אם נגיד אומרים לך, אם אתה לא נותן את זה, אם אתה לא נותן תשובה מדויקת, מפטרים אותך. אז מה אתה אומר? לא יודע. לא יודע. נכון, אתה לא מנסה לעשות דבר. שאלה על דבר מסוים, באמת שאני לא יודע. אני אומר לו, תשמע, נגיד לך, אני לא יודע? לא יודע. פשוט לא יודע. יפה. מה אני אגיד לך, מה אני אגיד לך? ככה, או אני סתם אזרוק, פשוט אני לא יודע, אין לי מושג. יפה, מה זה אומר? בעצם מה שאני מסיק מסקנה מזה, אני חושב שאני מסיק מסקנה מזה, שגם בדברים האישיים שלי, במחשבות שלי, אני אגיד, גם אם אני חושב שאני מרגיש רע, אני לא יודע, אני פשוט צריך לבדוק את זה. כי אתה אמרת, איך אני אמצא תשובות? מה אמרת, איך אמרת, איך אני אמצא תשובות? איך אני אמצא... מה אני אשאל, איך אני אמצא תשובות? קודם כל אמרתי לך, הדברים החשובים, אל תרוץ לתת להם תשובות. תעצור. תגיד, לא יודע. דוגמה, נגיד, יושב בבית, למה אני עובד, למה אני חי, למה זה. אל תרוץ לתת תשובה. תגיד, לא יודע. בוא נעצור קודם כל, אתה יודע בטוח מה התשובה. אז תגיד, לא יודע. כאילו, אל תגיד דבר בדברים החשובים, בדברים השטותיים, תגיד מה זה אפשר. לא, אני אגיד למה אני עובד, זה כי אני צריך כסף. אבל למה אני מרגיש שם, אני לא יודע. זה הדוגמה, אני יודע. למה אתה עובד? אתה צריך כסף. ולמה אתה צריך כסף? כדי להכיל את הילדים שלי. ולמה אתה רוצה להכיל אותם? מה זה? כי אין לי שוחד שיכיל אותם. תעצור. למה אתה עובד? שיהיה לי כסף. כי אתה רוצה כסף. ולמה אתה רוצה כסף? להכיל את הילדים. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. למה אתה עובד? כי אתה רוצה להכיל את הילדים. נכון? מההתחלה, למה אתה עובד? כי אני רוצה להכיל את הילדים. שיהיה לי כסף. לא, אתה עובד בשביל הכסף או בשביל... אם הייתי נותן לך להכיל את הילדים, היית גם רוצה לעבוד? לא. יפה, זאת אומרת, למה אתה עובד? כדי להכיל את הילדים, לא בשביל הכסף. לא. אם אני אתן לך כסף, אתה לא יכול להכיל אותם. או שאני אתן לך להכיל אותם... לא, אני רוצה להכיל אותם. אז למה אתה עובד? כדי להכיל אותם, לדאוג להם. יפה, ולמה אתה רוצה להכיל אותם, לדאוג להם? כי אין מישהו אחר שעשה את זה. ולמה אתה צריך לעשות את זה? כי אין בעיה אחרת. למה אני בוחר אחרת? יש ברירה, פשוט אני לא... אתה עובד בשביל... אני בוחר את זה. יפה, ולמה אתה בוחר את זה? כי אני אוהב אותם, הילדים שלי. ואז מה? אפילו, אתה יודע. אתה אוהב אותם ולכן? אתה צריך להכיל אותם? אולי אתה אוהב אותם ולא שלא יאכלו? אין דבר. למה לא? אבל איך הם התקיימו מסכנים? לא התקיימו. נניח שהם לא התקיימו. אז יהיה מצבה. אוקיי. אז יהיה מצבה. ותלך למצבה, תגיד אני אוהב אתכם, אוהב אתכם. אוקיי. מה, אתה חייב אותם חיים? מה, אי אפשר ישנים? לא, מה... את הילדים שלך שהם ישנים, אתה אוהב? מאוד. אחי, אני אוהב אותם שהם ישנים. נשבע, זה אמיתי. נכון. מה, אני יודע? שהם ישנים, אני שרוף עליהם. אז אם הם ישנו מתחת למצבה, לא ידברו איתך בכלל. אז אתה גם יכול לאהוב אותם. כן, אבל למה? לא יודע. אז אם אתה יודע, אז תעשה הקלטת וידאו, ושידברו איתך בווידאו. רגע, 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 זאת אומרת שאתה עובד כי אתה לא רוצה שיקרה משהו לילדים שלך ואז תתגעגע אליהם, זה בכלל הסיבה. זה מה שאתה אומר, אתה אומר, תראה, אם לא הייתי מתגעגע אליהם, אז מה אכפת לי מה שיקרה, כי אני יכול גם להסתדר בלעדיהם. אבל לא, אבל אני מתגעגע אליהם, אז אני לא רוצה, אני רוצה לתחזק אותם כדי שאני אוכל, שאני לא אצטרך להתגעגע אליהם. זה מה שאתה בעצם אומר. זה מה שאמרת, לא אמרת את זה? אמרתי. אני לא בטוח שאמרתי, אבל אמרתי. נכון.
זאת אומרת, שמה שמעניין אותך לעבוד, זה לא אכפת לך מהם כל כך. אכפת לך מזה שאתה לא רוצה להתגעגע אליהם, לפחות לפי מה שאמרת. יפה, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. למה? לא, אני הבנתי. מה להגיד? אתה יכול לתחליף. זה הדברים שאני אמרתי, זה הוצאתי מהפה. כי עברנו שאלה משאלה לשאלה. אבל אם אתה... לא יודע, תשמע, זה ילדים. עכשיו בוא נמשיך קדימה. בוא נגיד שאתה עובד כי אתה לא רוצה להיות בלי ילדים, כי אתה תתגעגע אליהם. נגיד. ולמה שתתגעגע אליהם? למה אתה בכלל מתגעגע אליהם? כאילו, תהיה בלעדיהם, למה אתה צריך להתגעגע אליהם? לא יודע. אומר לך אמיתי, לא יודע. יפה, עכשיו יש עוד לך מה... אני באמת לא יודע. עכשיו יש לך שאלה, למה אתה הולך לעבוד בבוקר? כדי להכיל אותם. ולמה אתה רוצה להכיל אותם? כי אני שעושה את זה עם קומי. יפה, ובסוף, ולמה זה בסוף? בסוף, כי אני מחזר לך יקרה למה... בוא, תקשיב, אתה לא טיפש, אוקיי, אתה לא טיפש. תקשיב שנייה. בעבודה שלך, תן שם של מוצר. פורמייקה. עכשיו, יש פורמייקה, איזה סוגים יש? בלי סוף. תמציא שתי... צבעים כאילו יש, לפי מספרים של צבעים. צבעים. אני לא אגיד לך שמות שיוך לקהל. לא, לא, לא צריך, לא צריך. זה, יש צבעים, זה מספרים הולך? גם וגם. נגיד, אגס קוניאק ואגס סלמון. זה אוקיי, אחד. אוקיי, אוקיי. איזה מספר צבע אין? תמציא מספר, תמציא מספר. לא, יש לנו כשכבר יצאו מהקולקציה. לא, לא, תמציא מספר שאין... שלא קיים, כאילו. כן.